שייך לי, אני פה המרכז, לא אף אחד אחר. כן. אז שאמרו לך, רגע, יש עוד אנשים שרוצים מהלך, אי אפשר. אז אתה חייב לוותר על הערך שלך בשביל שלא תיפגע יותר. אם תנסה לקחת את הערך שלך, אז יגרום לך להשפלה יותר גדולה. אתה מבין את הכוונה? כשהיית ילד, אמרת, אני רוצה שהכל יהיה כרצוני. אז אמרו לך, תקשיב, אם אתה תתעקש שהכל יהיה כרצונך, יהיה לך יותר גרוע. תקבל עונש, סנקציה, משהו. ואז אתה, כדי לא שלא ייפגע הערך שלך, אז אתה אומר, טוב, אני מעדיף לא להגיד שאני רוצה, כדי שלא יהיה לי יותר גרוע. כמו בג'ו-ג'יצו, אתה, אלה שהם הרבה יותר חזקים לך, אתה מפחד להגיד, אני יותר חזק מהם, כי אז אתה עוד יותר, כאילו, אם עכשיו אתה מרגיש רע שאתה לא כמוהם, אתה רק כך תרגיש עוד יותר רע שאתה תחוש את זה שאתה לא כמוהם. כן. עכשיו, מי מנהל אותך בסיפור? עכשיו, למה בסופו של דבר הלכת ללמוד? אז למה הלכת ללמוד בעצם? למה אתה הולך ללמוד? כי אני היבד של הערך הזה. כי זה פשוט... אני אמרתי לך קודם, למה לא חשפת את הערך? כי זה היה מוריד לך את הערך. למה לא חשפת שאתה הולך ללמוד בשביל הערך? כאילו, מה, אני כזה? כאילו, מה, אני כל כך מסכן? תכלס, בן אדם שמחפש ערך מבית מסוים, הוא חסר ערך. נכון. כי אם אתה בעל ערך, למה אתה צריך לחפש? אם בן אדם אומר, אני רעב, רוצה אוכל, אז אתה רעב. וככל שהוא עושה צעדים יותר דרמטיים להשגת ערך, ככה אתה כאילו בז לו, אתה אומר, כאילו, מה נסגר? כאילו, מה, אתה לא יכול להיות עם, כאילו, מה קורה איתך? אלא אם כן, אתה יודע עליו משהו שהוא לא חסר לו ערך, ובכל זאת, סיפורים, אבל בפשט, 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 שהוא חפש ערך. זאת אומרת שחסר לו ערך. נכון. אני מסכים. עכשיו, ככל שאתה תהיה מודע יותר לככה, לזה שאתה עושה פעולות בשביל להשיג ערך, אז אתה תגרום לך להיות פחות בעל ערך בעיני עצמך. תגיד, מה, אני כל כך במצב נואש. דווקא זאת השמח אותי שגיליתי את זה. לא, בסדר, בסדר, כי החולה שמגלה את המחלה שלהם רוצה להתחפש יותר טוב. כן. אני אומר, מהיבט מסוים, מהיבט מסוים, זה גורם לך לגישה, אתה אומר, מה, אני כל כך מסכן? זה נכון. כאילו, אתה יודע מה? זה נכון, כי נראה לי שזה נכון, כי כשכל פעם אמרתי, כסף, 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 אמרתי, טוב, אני מפחד שלא יהיה לי כסף, אני רוצה כסף. אבל פתאום שזה היה קטע של יוקרה, זה הנים אותי. אבל תראה, האמת האמיתית היא שגם עכשיו אתה עושה לעצמך מניפולציה. למה? כי אתה אומר, תראה, כל הזמן חשבתי שזה כסף, פתאום גיליתי שזה בכלל שזה רק כסף. פתאום גיליתי שזה יוקרה. גם יוקרה. איפה פה מניפולציה? זה גם... לא, אבל אתה פה עושה מניפולציה כמעט עצמך, כמובן. כי מה אתה בעצם אומר? קודם חשבתי שזה כסף ולא יוקרה. פתאום גיליתי שזה גם יוקרה בכלל. איפה פה מניפולציה? כי בעצם מי ששומע את זה, או אתה ששומע את זה, אתה אומר לעצמך, תראה, כסף, אני מחפש כסף בכלל לא בשביל יוקרה. ולמה אתה חושב על זה שאתה מחפש כסף? נכון, גם על זה עליתי. גם על זה עליתי באופן יחסי. כי גם על כסף, התחלתי לחשוב על כסף. למה אתה כל כך מפחד שלא יהיה לך כסף? אז זהו, זה גם כן עניין של ערך. למה, כי אין לך מה לאכול עכשיו? לא, זה גם עניין של ערך. זה גם עניין של סטטוס. זה גם עכשיו אני עשיתי לך סוג של מניפולציה, כי מה אמרתי? אמרתי, מה? האם אתה מחפש כסף כי אין לך מה לאכול עכשיו? כדי לברוח מכאב? הרי אתה מחפש כסף בשביל שלא ייפגע הערך שלך בעתיד. זה נכון. אבל איפה פה מניפולציה? כי האמת היא שגם אם עכשיו היית רעב, והיית, היה לך גוף כואב מרעב, והיית אומר, אני צריך כסף כדי לקנות אוכל, זה גם כבשביל ערך. כי מה אכפת לך שהגוף שלך כואב? מה אכפת לך שהוא כואב? אתה אומר, אבל אני לא רוצה את זה שהוא כואב. זה משפיל אותך, שאתה רוצה שלא יכאב לך הגוף, הגוף כואב לך, נכון? אז אתה הולך ומשפיל את עצמך עובד באיזה מקום, כדי לא להיות מושפל מזה שמצאות נגד רצונך. זאת אומרת, אפילו בן אדם שהוא גובע ברעב, והוא אומר, אני אתן לי שקל לקנות אוכל, אתה אומר, מה, הוא מחפש כסף, מה, בשביל ערך? הוא מחפש כסף בשביל אוכל. למה הוא רוצה לאכול? בשביל ערך. כי מי משפיל אותך בסוף? מי משפיל אותך בסוף? המציאות והרצון שלך. כשאתה יודע שאתה רוצה משהו, המציאות עושה הפוך, זה משפיל אותך. כאילו אומרת, מה אתה רוצה?
אני אעשה לך הפוך. זאת אומרת שהבן אדם הולך לעבוד, אפילו השקל הראשון או האחרון שהוא מחפש אותו, זה בשביל לברוח מהתחושה של החוסר ערך. כי בסוף, אתה מבין את הכוונה? כן. מה אתה מבין? רגע, אבל אתה, כדי לא לחשוב על עצמך שאין לך ערך, שאתה כל כך מסכן, אתה עושה מניפולציה ואתה אומר, לא, אני בכלל הלכתי לעבוד בשביל הכסף, זה בכלל לא קשור לערך. ולמה אתה חושב שעבדת בשביל הכסף? גם בשביל הערך. אתה הבנת את זה? כן. מה הבנת? שאני חשבתי שאני הולך לעבוד בשביל הכסף, כאילו, כשאתה אומר בי, אני הולך לעבוד בשביל הכסף, זה בשביל שאין איפה לקור, מה לאכול, איפה לישון, זה כאילו נשמע קטע מצרך בסיסי. אבל בתכלס, אני עובד בשביל הערך. כי עבורי כסף, זה ערך. ולמה לא ראית את זה מלכתחילה? ולמה כסף זה ערך? למה אפילו שקל אחד זה ערך? כמו שלך יהיה קשה להבין את זה, אבל למה שקל? לא, זה ממש רחוק מההבנה שלי. כן, זהו, אתה כבר על הסן רול, הכי קרחק. כן. טוב, אבל לא פעם. טוב, בסדר, בסדר. אוקיי, נחזור חזרה. ניסה יותר לאט. עכשיו, למה השאיפה שלך כרגע לכסף היא נובעת מתוך ערך, לדעתך, מתוך רצון בערך? כי כשאני רואה אנשים עם כסף, אני אשר מעריך אותם. אז כנראה, כשאני עם כסף, אני אעריך את עצמי, ובעצם אני רוצה... לא, סיבה נוספת, כי אם לא היית מחפש ערך, אז היית יכול לשים כסף בלי התואר. יש צורה שאני רוצה להשיג את הכסף. זה הסיפור. כן, כאילו נניח, אם היה לי מסעיות זבל, למשל, זה לא המעניין אותי, כי זה לא נתפסתי כבעל ערך, או מישהו שאוסף מתכת ומתיך אותה גם כלא מעניין אותי. כאילו כל העבודות שהן כביכול בלי יוקרה, זה לא מעניין אותי. אבל למשל העסקים שכן מעניינים אותי, שזה קשור בטכנולוגיה או במלונאות או בדברים שהם כביכול יותר יוקרתיים. זה יותר מושך. מתפסים בעיניך. מתפסים בעיני יותר יוקרתיים. זה יותר מושך אותי. נדל"ן, כל מיני דברים. עכשיו, ולמה בכל זאת, אז מה יש מאחורי כל הסיפור? אז למה בעצם אתה רוצה כדי ללמוד, או למה אתה לומד? כי להיות בוגר מדעי המחשב ולעבוד בהייטק זה כאילו איזשהו בסיס של סטטוס מסוים, ואני רוצה כביכול, ואני רוצה סטטוס יותר גבוה מזה, אבל אני לא יודע אם אני אשיג אותו, אני מפחד שלא יהיה לי את ה... זה כאילו הקו פתיחה שלי, הדיפולט, כאילו... הרשת, אתה יודע, כאילו הבסיס, הביטחון. אז כל פעם שחשבתי על ביטחון של כסף, ביטחון ש... במקום לראות את התואר עכשיו בתור ביטחון של כסף וביטחון של לא יודעים מה לאכול, אני רואה את זה כבר יותר בתור, גם בתור ביטחון של סטטוס. כי אני רוצה יותר מזה, אני רוצה שיהיה לי רשת מלונות, או שיהיה לי איזה סטארט-אפ או משהו כזה, אבל... לפחות אם לא יהיה לי את זה, אז שיהיה לי את התואר. למה אתה רוצה את הערך הזה? או למה אתה רוצה את כל זה? תראה, אני טוען שהתשובה לשאלה למה אני הולך ללמוד או למה אני רוצה ללמוד, יש משהו יותר פנימה. הראשון בשרשרת הוא אחר, אבל יש משהו עוד פנימה. יותר פנימה מהמחקר שעשית. לא מספיק את אומר. אתה חושב שזה מספיק? לא. אז מה אתה רוצה ממני? ממש לא מספיק. תקשיב, אתה ישבת, זה פה נמצא. אתה ישבת ועשית מחקר, נגעת מסקנה תחת שורה תחתונה, למה אני מחפש, למה אני רוצה ללמוד, למה אני רוצה תואר? כי משהו. אני אומר לך שזה לבוש של משהו אחר. זה לבוש של משהו אחר שאתה פשוט לא רוצה לראות אותו, למרות שהוא שם. בעצם למה אני רוצה ערך? למה כל הסיפור הזה כתוב בנייר בכלל? יש פה משהו אחר, משהו יותר בסיסי. תראה, אמרנו שאנחנו מחפשים את השורש של הרצונות. בסוף אתה תגיע לזה בכל מקרה. אני רק קצת נותן לך כיוון. אוקיי. יש משהו שהוא, תראה, אם תעשה את זה עוד הרבה פעמים על הרבה דברים, אתה בסוף, אתה יודע, בסוף אתה תגלה משהו, דברים על עצמך. אה,
אז השאלה היא בעצם... אבל מה, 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 אני אומר שהשאלה יותר בסיסית היא, תראה, אתה עוד בשלב יותר מתקדם, שאתה כאילו מנסה לגלות, יש לי, בוא נשאל אותך שאלה אחרת. האם אתה מצליח לראות כיצד הרצון לערך הוא, או האם, זה לא בכך שזה ככה, האם אתה רואה שהרצון לערך עומד מאחורי כל המטרות שלך בחיים? לא, אני לא רואה את זה, אבל אני רואה ש... אם שאתה קם בבוקר והולך לשטוף פנים, דוגמה, אתה רואה את זה כרצון לערך? לא. אוקיי. כי אנחנו מחפשים להגיע לרמת עומק שתגיד, או, מצאתי אותו, הנה, זה מה שאני רוצה. אתה מבין את הכוונה? מה אתה מבין? אנחנו מחפשים להגיע למקום שהפעולות שאני עושה... כל, שיהיה לך מקיף אחד להכל. שיהיה לי, אוקיי, זה אני עושה כי אני רוצה ערך, זה אני עושה כי אני רוצה ערך. שבעצם כל מה שאני עושה, אני רואה שאני בעצם רוצה ערך, נכון? או משהו אחר. לא, לא דווקא ערך, כן. אה, משהו אחר, לראות את הלבוי של זה, בעצם את השלב הבא. עכשיו, אם אתה מוצא ערך... איזה רצון אחר אני ממלא? ואם מצאת ערך, נגיד, לשאול את עצמך, למה אני שוטף פנים בבוקר? כי. תגיע לאיזה משהו, למה אני לא יודע מה? כי. תגיע למשהו, אחר כך תגיע לחמישה בסיסיים, עכשיו אתה צריך להגיד, אוקיי, למה אני רוצה את זה ואת זה ואת זה ואת זה? אז המטרה היא לצמצם, המטרה היא בסוף למצוא אחד. למצוא אחד לגלות מה הוא, מה הסיפור. בינתיים אני עוד בהמון, בינתיים יש לי אלפים. אבל צמצמת כבר. צמצמת טיפה. לא טיפה, כי הערך יושב לי הרבה כבר. אפשר לבוא שנייה אחת לאותו נושא, אבל משהו כאילו שקרה לי אתמול והוא בער בי כזה? לא, אני אוסיף עוד משפט. אתה יודע מה עומד מאחורי כל הרצונות שלך? מה? מה הרצון הבסיסי? לא תלוי. אולי. אני לא יודע. מה עומד מאחורי הרצונות? לא, לפני, לפזר אותי מלא תלויים. יש לפני כן. אוקיי. מה שעומד מאחורי הרצונות שלך, בסופו של דבר, יש לו שם אחד, מילה אחת. קוראים לזה רצון. זאת אומרת, מאחורי כל המטרות שלך עומד הרצון כמשהו בפני עצמו. לא כרצון לזה, רצון לזה, רצון לזה, רצון לזה, לא, לא, יש רצון. הישות שנקראת רצון. משהו אחד שהוא יש רצון והוא מחליט והוא אומר והוא שולח והוא עושה מה שהוא עושה. הוא רצון שיש לו כל מיני עובדים, כל מיני אנשים שעובדים איתו, שזה הרצונות הקטנים שלו. שאלה מי עומד מאחורי הרצון הזה. אבל לא פעם, יש רצון. עכשיו, הסיבה, עכשיו אתה תרכז אותי, עכשיו אתה בעיקרון מבין את זה בהיגיון, אבל אתה לא מרגיש את זה עדיין. למה? כי זה, כי אם אתה תכיר בכך, זה ישפיל אותך בעצם, זה יפגע לך באגו. אם אני אכיר בזה ש... אם אתה תכיר בכך, שבסופו של דבר, הסיבה שאתה עושה את מה שאתה עושה, היא לא אחרת מאשר כי ככה אתה רוצה, במובן כי זה מה שהרצון שלך רוצה, אם אתה תכיר בכך, מבית מסוים זה שמח לך כדי להגיד, או, עכשיו הבנתי מה אני מחפש, מצד שני, אני מחפש לעשות את מה שהרצון שלי אומר לי, אבל מצד שני, זה גם ישפיל אותך, כי זה בעצם יראה לך, כי זה לא, כי זה יראה לך שאתה עבד. כאילו אתה, אם אין פעם חשבת שאתה חופשי, אם אין פעם אמרת, אם אני רק אקנה, אני אעשה, אז אני אהיה חופשי, אז אני ארגיש טוב, אז אני משוחרר, ואני לא חייב לעשות כלום, אני בכלל עומד פה בכלל בשביל הכיף, בכלל לא בשביל הכסף, אני בכלל לא אכפת לי מה תגיד לי, אני בכלל כל הסיפורים האלה. עכשיו אתה, אומרים, יש לך שלט מול הפנים, 24 שעות ביממה, אתה קשור לרצון. אין לך פה מילות, איפה תמלט? אתה יוצא לחופשות רק כשהוא מחליט. ממש לראות הרצון כמעסיק, כבוס. כן, אבל להיות מודע לקיום של 24 שעות ביומה. רק שכל פעולה שאתה עושה, אפילו שאתה עושה ככה, עכשיו שאתה עושה ככה, למה אתה עושה ככה? מי אומר לך לעשות ככה? למה עשית ככה? גרד לך נגיד. נניח. אתה אפילו גרד לי.
אוקיי, למה עשית ככה? מה, באופן אקראי? אני רואה. זה גרם לך להרגיש יותר נעים? אתה רוצה להגיד שאתה עושה פעולות ואתה לא יודע למה אתה עושה אותה. אתה סובל מתסמונת טורט או משהו? שפתאום אתה זז בלי לדעת למה? לא, אני יודע למה. זה כל מיני פעולות קטנות שאני עושה שהן... הן מסיטות המחשבה שלי. למה אתה עושה אותה? כי... כדי לברוח ממחשבות אחרות. ולמה אתה רוצה לברוח ממחשבות אחרות? כי המחשבות האחרות האלה מלחיצות אותי. למה אתה רוצה לברוח ממחשבות שמלחיצות אותך? או למה המחשבות... כי כשאני חושב על מחשבות שמלחיצות אותי, אז אני חווה בגוף פיזית. ולמה אתה לא רוצה לחוות בגוף את הלחץ? כי אני לא רוצה לחוות כאב. ולמה אתה לא רוצה לחוות כאב? אתה לא קולט שיש פה משהו מאחורי כל הסיפור הזה? לא. אוקיי, אז למה אתה לא רוצה לחוות כאב? זה יותר מדהים ממה שזה נראה. אתה יבוא יום שאתה עוד תדהה מהסיפור, זה דהים אותך. כי אני אמרתי לך את התשובה. אבל אתה לא משנה מה אני אומר לך את התשובה, אתה אומר, לא, אין, לא, אין, לא, אין, לא, אין, לא, אין, לא, אין, כן, אני לא מבין את זה. אה? כן, אני יודע, אני שומע את התשובות, אני לא מבין אותה. למה אתה לא רוצה לחוות כאב? אתה לא מבין אותה, מין עוד הכחשה. אני לא מבין אותם באופן מלא. אתה לא רוצה להבין אותם אולי. אולי אני לא רוצה להבין אותם. אולי אתה מבין אותם, מעדיף לא לחשוב עליהם. אולי אתה כל כך מבין את זה, שאתה מעדיף להתכחש לזה. נו, דבר איתי. למה אני לא רוצה לחוות כאב? כן. אני לא יודע. אבל אני צריך לשנייה לתת לך את התשובה. מה, אני אגידי לך את התשובה? כי... לא יודע. כי זה מה שהרצון שלך החליט. אבל למה הוא החליט? זה שצריך לשאול אותו. למה הוא החליט נכון? זו שאלה מעניינת. אבל אתה בסופו של דבר עושה את הפעולות לפי מה שהרצון מחליט. הוא החליט שכאב זה לא טוב, והוא אומר, אתה תדאג שלא יכאב לך. או שיכאב לך כמה שפחות. לא, לפי למשל, אני כן... שיכאב לך כמה שפחות, כי בכל מקרה אתה בורח מכאב אחד לכאב אחר. כן. כל פעולה שאתה רוצה היא סוג של כאב. כן, אבל יש גם כאב שאתה אפילו מביא על עצמך. בסופו של דבר, הוא אומר לך תברח מהכאב. אבל למה הוא אומר לך תברח מהכאב? כי אם מכאיב לך הוא. הרי אם הוא באמת היה רוצה שלא יכאב לך, הוא אומר, אוקיי, תקשיב, מעכשיו לא אכפת לך שיכאב לך. אז לא כואב לך יותר. אז מה קורה? הוא אומר לך, תקשיב, אתה תיזהר שלא יכאב לך, אבל בעצם מי אתה נזהר ממנו? אני יכול להבין את זה בהיגיון. מה אתה מבין? שאם הרצון היה אומר, לא אכפת לי... הוא באמת לא, הוא אומר, תקשיב, אני מבחינתי שלא יכאב לך, וזהו. ואין לי שום רצון נוסף, אז יש רק דרך אחת לוודא ב-100% שלא יכאב לך, אם מפסיקים לרצות שלא יכאב לך. זה רחוק ממני. זה רחוק ממני. אפילו בשכל? בשכל אני יכול להבין את זה. מה אתה מבין בשכל? שאם הרצון באמת היה רוצה שלא יכאב לך, הוא היה אומר, אתה יודע מה? לא אכפת לי אם יכאב לך או לא יכאב לך. אז ב-100% לא יכול לכאוב לך. כן, לא יכול לכאוב לך, כי אתה, כל מה שקורה, משהו, זה לא כואב לך, כי אתה רוצה את זה. לא, כי זה לא משנה אם זה כואב לך או לא, כי נגמר המשנה, זה לא משנה יותר. אבל מה קורה? הוא אומר, תקשיב, אני החלטתי שאני יודע שאם יכאב לך זה רע, עכשיו אתה תעשה פעולות שלא יהיה לך רע. אבל הוא זה שאומר לך, תברח, הוא כאילו, אומר לך, תברח, תברח. הוא כאילו שומר עליך, אבל מי הוא שומר עליך? מעצמו. אתה מבין? כן. מה הבנת? אני אמצא דוגמה. זה למשל... למשל אומר לך... כמו נגיד הבנק, לדוגמה. הבנק נגיד מכניס אותך למינוס, נגיד שהבנק מכניס אותך למינוס, ואז הוא אומר לך, בוא תיקח ממני הלוואה כדי לחסות את המינוס. הוא אומר לך, אני רוצה לעזור לך, שלא תהיה במינוס.
זה אומר לך, בוא תיקח מני לבד, ועכשיו, אם רבי מומן פוסט את זה, זה אומר שזה כדאי לו לעשות את זה. עכשיו, הוא כאילו אומר, אני בכלל בא להגן עליך מהמינוס. למה מינוס? אם אתה באמת רוצה לעזור לי, אז תוריד לי את הריבית על המינוס. למה אתה צריך להגיד לי, בוא תיקח הלוואה בשביל לחזות את המינוס? הוא עושה לך סוג של מניפולציה. הוא לא מבין, אני מבין את המניפולציה. זה בעצם, הרצון אומר לך... זה כמו שמישהו בא לשדוד אותו. נגיד מישהו בא, מהאם אליך, אומר, תן לי עכשיו, מהאם אליך, תן לי 1,000 שקל, דוגמה, אין לי. אז הוא אומר, אז הוא בא אליך כזה, נצא שאני אומר, מה הוא רוצה לך, 1,000 שקל? בוא אני אתן לך, תן לי אחר כך 1,500, ותן לו את ה-1,000 שקל שהוא רוצה. אבל איפה פה הבעיה? שאחר כך אתה חייב לו 1,500. שזה אותו אחד בעצם. אם אתה כל כך דואג לי, למה אתה מבקש ממני 1,000 שקל? מלכתחילה. אוקיי, תן לחשוב על זה שנייה. הבנתי, הבנתי. בעצם הרצון כאילו הוא דואג לך, כאילו הוא אומר, שמע, תשיג כסף כי זה ייתן לך הרבה דברים. אני אגן עליך. תשיג כסף. אבל אם... אתה אומר, ואתה עוד אומר, איזה מזל יש לי, שאלה לי שכל לעשות את זה. איזה מכן. איזה כמה, איזה תודה רבה שיש לי שכל לדעת לדאוג לעצמי. איזה מזל נניח כמו המבוגרים שאומרים, איזה מזל שניבחתי את עצמי, עשיתי תואר והגעתי למקצוע הזה והזה. אבל בעצם מה יותר מזל, אני בכלל לא היית רוצה להגיע למקצוע הזה וזה, ולא יודע צריך את הכסף הזה. זה בכלל נפטר מכל הסיפור הזה. אם לא היית תלוי בזה לפחות. כן. עכשיו אפשר שאלה? עכשיו אני אשאל אותך שאלה, למה קשה לך להביא את הדברים האלה? למה קשה להבין אותם? זה כאילו עבורי זה... קודם כל תבין שזה עולם שלם. זה עולם שלם שמתרחש בתוכך, כאילו זה רצונות, אתה רוצה ככה ואתה רוצה ככה ואתה רוצה הפוך ואתה רוצה שיהיה מה שאתה רוצה ואתה רוצה שלא יהיה מה שאתה רוצה. אתה רוצה לי... אתה איתי? כן, אני איתך. אתה צריך להבין שיש שם מערכת תת-קרקעית שלמה בדברים האלה. סיפור שלם עם הרצונות. אתה רוצה ואתה רוצה שלא יהיה מה שאתה רוצה כדי שתוכל להמשיך לרצות. אתה גם... יש פה סיפורים שלמים על הרצונות. זה עולם שלם נמצא מאחורי הסיפור הזה של הרצון. ואני בבקש מצליח להבין רצון אחד בסיסי. בסדר, אני רק מספר לך מה יש מאחורה. כרגע, ולמה אתה לא רואה את זה? כי אתה כאילו תפצח את המערכת. אם אתה תיכנס פנימה, אתה תבין מה קורה שם. אתה יכול לפצח, אתה יכול לשלוט בו ברצון. אתה יכול להגיע למצב שאתה מוצא את הנקודה תורפה שלו. מה, אתה יכול לשלוט ברצון? מה הכבל, באמת? אתה יכול לשלוט ברצון? תראה, רציתי להגיד לך אם תרצה. טוב, יש לי שאלה. זה הרבה מעבר לשלוט ברצון, אוקיי? אתה יכול לברור את הרצון. לפי מה אתה בורר אותו, עם רצון, בלי רצון. כן. אוקיי. רגע, אני חייב להוסיף עוד משפט. שאחד הסיבות שאתה לא רואה את הדברים האלה, זה כי זה יגרום לך לסוג של השפלה. לאגו. הפגיעה באגו, זה כל כך יפגע לך באגו, שאתה לא אומר, זה לא... מה זה יפגע באגו? כי אתה מעדיף לקום בבוקר ולחשוב שאתה הולך ללמוד כי אתה רוצה ללמוד, ולא כי אתה חייב ללמוד. לא, אני כאן בחוויה של חייב ללמוד. כן, אבל אתה עוד מבין כמה אתה חייב ללמוד. אני מבין. זה שולט בי לגמרי. אתה עוד לא מבין כלום. כי החוויה הזאת היא רק בללמוד. אם היית מסתכל לעומק, היית רואה שכל יום אתה הולך ללמוד את הדברים שאתה לא רואה. אתה באת למדתי? כן, היית אומר שאתה, אם אתה מבין לעומק, היית רואה שאפילו צחצח שיניים, כל מיני דברים כל קטנים. כל פעולה, גם כל פעולה, שאתה עושה ככה, כל פעולה. אבל אני, היה לי שלב שלא, הגעתי למסקנה שאני לא רוצה ללמוד, פרשתי לגמרי, הגיע סוף תקופת השינויים, השעה האחרונה, לא השעה האחרונה, כמה שעות האחרונות, ואני אומר לעצמי, טוב, אני לא רוצה ללמוד, אבל נכנסתי לכזאת חרדה, שהייתי חייב לרוץ לאוניברסיטה להירשם, רק להירשם. ואני לא רוצה. כי אתה יותר חרד. מה לא ללמוד יותר? כן. מה יותר מה שם מה ללמוד? ואפילו לא ראיתי למה אני הולך להירשם. כאילו, מה העניין? שלחו אותך. היית בשליחות. בשליחות. טוב, מה רצית לשאול או להקיד? שאתמול אני יושב במעבדת מחשבים, ויושבים לידי איזה 3-4 אנשים, שעושים את השיעורי בית של קורס ספציפי, שאני לא מחובר אליו בכלל. בכלל, לא מחובר, או לא התחברתי לעניין של הלימודים. והלימודים התחילו לפני איזה כמה שבועות, ופשוט התביישתי לקום ולשאול אותם על הקורס,
ושכן קמתי ושאלתי, הקול שלי היה חלש, כאילו הרגשתי ממש במקום כזה של... כן, אתה מדורדף, בעצם, שאתה לומד בכלל. נכון. אם היית בטיול, בטיול לצפון, דוגמה, נגיד, אתה הולך לעשות יום כיף ולא יודע מה, איך מגיעים, איך מגיעים? כאילו משתחצן שאתה שואלה, תראה, אני שואל, אני הולך להגיע לשם. נכון. אבל אם שלחו אותך ככה לבצע איזה משימה, שזה מה זה משפיל אותך במחשבה שאתה הולך לעשות את זה? נכון. איך מגיעים? כאילו... אתה כאילו רואה, אתה כאילו מזכיר לך את הנואשות שלך. נכון. כאילו, אם נגיד היו שולחים אותי לעבודה של לאתר, לא יודע מה, בורות ביוב למשל. אוקיי, והייתי מתבייש בעבודה הזאת. לא הייתי בכלל רוצה לעשות אותה, היא עבודה של לא יודע. אז הייתי מרגיש מבויש לדבר עם אנשים. אוקיי, אז המשכתי ושאלתי, התחלתי לרשום, אמרתי רגע, למה בכלל, למה אני מתבייש? מה אני לא רוצה שיקרה, אוקיי? אוקיי, אז רשמתי ככה, מה הדבר שלא רציתי שיקרה? כשחשבתי לשאול שאלה את האנשים שהיו לידי, אוקיי? ומה שקפץ לי, אז פחדתי שהם יחשבו עליי שאני בן 28, שהם בן איזה 22, אוקיי? שאני פתט, לא מחובר, לא קשור, מציק ומפריע. מה לא כתבת אפילו פעם אחת פה בטקסט? שנחסר ערך? לא. אוקיי, ואיך זה ממשיך הסיפור? ואז אמרתי, כאילו, ואז ראיתי שזה בעצם מה שלא רציתי שהם יחשבו עליי. כן, ואז שאלת את עצמך, ולמה אני לא רוצה שהם יחשבו את זה עליי? לא, רשמתי, האם מפריע לי שהם יחשבו את זה עליי, או שמפריע לי שאני אחשוב את זה על עצמי, אוקיי? ואז ראיתי שבמקרים מסוימים לא אכפת לי שהם יחשבו את זה עליי. כי נגיד, דמיינתי את עצמי שאני... יושב באותו מעבדה, ומה שסיפרתי לך שאני עשיר, ואני סתם באתי, בכלל יש לי סטארט-אפ, ובאתי לקורס הזה לכיף, כי אני רוצה לראות איזה משהו, אז, והייתי שואל אותם את זה, אז לא אכפת לי אם יחשבו שאני פתטי לפה ושם, כי אני בעצמי יודע, כאילו הוא לא יודע תכלס מה הסיבה שאני פה, כי הוא לא אכפת לי שהוא יחשבו שאני ככה וככה וככה. ואז הצלחתי לראות... שאתה מעדיף עדיין שיחשבו ושידעו שאתה... אבל הרבה פחות היה אכפתי, נכון. תסתכל שהמהות של הדבר שהיית מעדיף שיחשבו שאתה שם כאפשרי ולא כמחויר. זה בעצם ליבת העניין. כן. אתה מנסה להגיע לחוויה של אפשרי ולא לחוויה של מחויר. אתה מנסה לברוח מחוויות המחויר לחוויות של אפשרי. תסתכל על המהות. אבל אם נגיד...